הסרטון הזה מיועד לכל מי שיודעת שהיא יכולה להרוויח הרבה יותר, אבל לא מצליחה לגרום לאינסטגרם שלה להביא לה פניות. כאילו את כבר עושה את כל מה שצריך, את מעלה תוכן, את משקיעה, את מנסה להבין מה עובד, אבל בפועל זה לא באמת מביא לך פניות. אולי היה רגע אחד שזה כן עבד, איזה פוסט שהצליח, איזה הודעה שנכנסה, אבל זה נעלם. וזה נהיה משהו כזה לא יציב, פעם יש תנועה, פעם שקט. ואיפה מרגישים את זה הכי חזק? ברגעים של היום-יום של העסק. כשאת מעלה פוסט ומחכה לראות אם מישהו הגיב, כשאת בודקת בסטורי ורואה צפיות, אבל אף אחת לא פונה. כשאת יודעת כמה את טובה, אבל זה פשוט לא מתורגם ללקוחות. ואז מתחילות המחשבות, זה לא עובד לי, אולי אני עושה משהו לא נכון, אולי אני פשוט לא מבינה בשיווק. וזה מתסכל, כי את כן משקיעה ואת כן רוצה שזה יצליח, אבל זה נשאר קטן כזה, לא באמת יציב. אז אני אגיד לך משהו, גם אני הייתי במקום הזה. 10 שנים בתחום הביוטי, ידעתי שאני טובה והיו לי לקוחות, אבל זה לא הגיע להיות מה שחלמתי. לא היו לי פניות קבועות, לא הייתה לי שליטה בעסק, וכל פעם שקיבלתי איזושהי פנייה, קפצתי מהתרגשות כאילו זה מזל. ומתוך המקום הזה נכנסתי לעולם השיווק, לא כדי להיות משווקת, כדי להבין מה באמת גורם לעסק ביוטי לעבוד. ומהרגע שהבנתי את זה, הכל התחבר. לא רק בשבילי, גם בשביל עשרות עסקים בתחום הביוטי שעבדתי איתם. היום העסק שלי מכניס פניות כל יום, גם אם לא העליתי פוסט כמה ימים, גם אם יש שינויים באלגוריתם וגם בזמן מלחמה. זה עסק שבנוי על זרימה קבועה של פניות, שמתורגמת לעבודה, שמתורגמת ללקוחות, שמתורגמת למחזור חודשי, שרק גדל מחודש לחודש. אז למה אני מספרת לכן את זה? לא כדי להשוויץ, למרות שאני גאה בזה מאוד. אני מספרת לכן את זה כי בחודשים האחרונים בניתי קורס דיגיטלי שכל המהות שלו היא לעזור לכן להבין איך ליצור תוכן שמזרים פניות לעסק באופן קבוע. לא רק איך לצלם, אלא איך כל הדבר הזה באמת עובד. איך לחשוב תוכן נכון, איך לבנות אותו בצורה שמושכת לקוחות, איך יוצרים עמוד אינסטגרם שנראה כמו מותג והכי חשוב, איך לא משתעבדים לרשתות. בקורס הזה אני מראה לך איך אני בונה תוכן שמביא פניות בפועל, איך אני חושבת לפני כל יום צילום, איך להפוך כל יום בקליניקה להזדמנות שיווקית, ואיך להפסיק לראות לכל הכיוונים וליצור שיטה אחת שבאמת עובדת לאורך זמן. וזה בדיוק מה שאני עושה עם לקוחות שלי כל יום. במהלך הקורס יש לך משימות ליישום כדי שלא רק תביני, אלא גם תראי תוצאות תוך כדי הקורס. קורס בנוי משיעורים כלילים וכיפיים, בלי שום צורך בידע קודם או איזשהו ניסיון בצילום, עריכה או שיווק. יש לך גישה לקורס לכל החיים, תוכלי לחזור אליו מתי שאת רק רוצה ולבנות לעצמך שיטה שעובדת גם כשאת עסוקה עם לקוחות. אז מה את הולכת ללמוד בקורס הזה? למה התוכן שלך היום לא מביא פניות ואיך לתקן את זה? איך ליצור תוכן בקלי קלות שיגרום ללקוחה שלך לעצור ולהגיד, אצלך אני רוצה לקבוע. איך לבנות אינסטגרם מקצועי שנראה כמו מותג, ברור, מוכר, מניע לפעולה. איך לנהל את התוכן ולתזמן את התוכן ולגרום לכל הדבר הזה לעבוד גם כשאת עסוקה עם לקוחות. איך לתפעל את הסטורי, מה צריך להיות בסטורי כל יום, איך מצלמים, איך עורכים, איך להשתמש בבוסטים בצורה נכונה כדי למקסם חשיפה ותוצאות. בגדול, פשוט הולכת להפסיק לנחש מה את עושה ולהבין בדיוק מה את עושה. עכשיו יש לך 2 אופציות, להמשיך לעלות תוכן, לקוות שמשהו יתפוס ולהישאר באותה נקודה, או להבין איך זה באמת עובד וליצור לעצמך מערכת שתכניס לך פניות באופן קבוע. הקורס ביזנס גלו-אפ זמין לך עכשיו במחיר נגיש שתוכלי להחזיר כבר השבוע מלקוחות שיפנו אלייך דרך האינסטגרם. למה את מחכה? בואי נתחיל.